רבותיי. אני יודעת, אני יודעת שאני לא נראית. אני נראית דור שלישי. בא מישהו בדי, נתן לי דור רביעי. חפתי איתו. תקשיבו טוב, אני סוג של נס רפואי. אישה שהתחילה למצוץ באמצע החיים. בא לי כבר חשב שזה עבוד, שאני בחיים לא למצוץ. כולם חשבו שזה עבוד, אפילו אמא שלו כבר הפסיקה לשאול. ואז אני הבנתי, בגיל 40 אני לא הולכת ללמוד תואר שני בתיאטרון באוניברסיטה. אני הולכת למצוץ. ואני טובה בזה. זה לא שאני שונאת אומנים, אני רוצה שהם ישלמו לנכדים שלי, אני רוצה שהם ישלמו לנינים שלי, שבכלל לא יבינו מאיפה כל היורו הטוב הזה נופל להם כל חודש. הם יבואו ויגידו לי, סבתא, מה זה הכסף? אז אני בכלל סנילית, מאיפה לי לדעת? אני אגיד להם גרמנים, זה עם טוב. אז אפשר יהיה לדבר על שמחה ועל שמחה ועל כל הדברים שלך נזיר. אורי זפרון! You can suck!